היי חברים, אוקיי, היום אנחנו נמשיך, אנחנו נגדיר הקישוריות בין שני הנתבים האלה, אבל דרך ה-LAN ולא דרך ה-WAN. שני הפורטים האלה זה פורטים פאסטים. נראה באחד הנתבים. אוקיי, זה הפורט. אוקיי, ובגלל שזה פורט אובר רמה שלישית, אז זו הסיבה שהוא סגור. ובגלל שאנחנו משתמשים בפורטים רמה שנייה כדי לדמות את הלאן שלנו, אז אנחנו נעשה היום קישוריות מכאן לכאן. נשתמש גם בנקודות דיבאג, גם נשתמש בסניפר, ונראה אם זה עובד לנו כמו שצריך. אז בואו נתחיל להגדיר conf t, איזה נתב אנחנו נמצאים? evil corp, אז hostname evil corp core r2, מעולה, interface VLAN 10, אמרנו סגמנט סוויצ'ים, description, line, switch line, אוקיי, IP address 10.110, וזה אמור להיות 252. אם אתם שמים לב, רשמתי את זה גם כאן, וגם כאן זה יהיה 253. אוקיי, אז זה סיימנו. אינטרפייס, VLAN 50, כן, אנחנו נשתמש גם בפיסים, אני מקווה. אנחנו נגדיר פיסים, בואו נראה, סגמנט מחשבים זה 10, 100, סליחה, PC, סגמנט, יופי. עכשיו, IP address 10, 150, סליחה, 50, גם כן 252, יופי. עכשיו נצא גם מזה, עכשיו אם תעשו show IP interface brief exclude unsign, אתם תראו ששני הווילנים האלה נמצאים בדאון. אבל למה הם בדאון? בגלל שתכלס אין לנו וילנים כאלה. show וילן, כן, זה לא מתג, אז אין לכם show וילן. אתם יכולים להיכנס לווילן דאטאבייס אם אתם זוכרים, ואז אתם עושים show, אתם רואים אין כאן זה 1, ואז זה עובר ל-1002, 1003 וכל השטויות האלה. אז אנחנו נעשה וילן 10, סליחה, וילן 10, וילן 50, יופי. אקזיט בשביל apply. עכשיו נלך עוד פעם מעניין. אוקיי, מעניין למה זה קורה. כמובן שלא יהיה לי פינג בגלל שאתם רואים הם עדיין בדאון. יש סיכוי בגלל שזה לא מוקצה על אף אחד מהממשקים, אז נעשה show interface status. כן, כולם בווילן אחד אני חושב, אני לא בטוח, בואו נבדוק אם אני צודק. interface fast 2, מה זה היה? 2.15 switch port mode trunk. בואו נראה מה קורה. הופה, שני הווילנים עלו. אז אם אנחנו עושים show IP interface brief include unassign, מה? למה? לא include unassign, exclude. יופי חבר'ה, יאללה. עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות, הגדרנו כאן שני הווילנים, הגדרנו כאן את הממשק שהולך לכיוון המתגים. בואו נקפוץ לנתב השני. הנתב השני, איפה אתה? הנה, בבקשה. הנתב השני, enable conf t, conf t hostname, איך זה נקרא? evil corp core r, מה זה? r1, נכון? r1, יופי. interface VLAN 10, description, switch, סגמנט, מעולה. IP address 10, 100, 10, 253, 0 קלאסי, exit, למה exit? VLAN 50,
description PC segment 10 150 253 גם כן מעולה. exit interface מה זה היה? fast 215 switch port mode trunk אופס interface fast 215 switch port mode trunk מעולה. exit שמור VLAN database ובבקשה VLAN 10 VLAN 50 exit apply תעלה הופה חברים איזה יופי. אוקיי סיימנו עכשיו עם שני הנתבים. בואו נעבור למתגים. זה מתג מספר 2. אוקיי עכשיו בגלל שאנחנו משתמשים ב-GNS חשוב שתזכרו אם אנחנו נעשה show IP interface brief exclude unassign אתם תראו שזה נמצא ב-up-down בסטטוס. אבל למה זה נמצא ב-up-down? בגלל שאם אנחנו נלך ל-VLAN database show אתם רואים אין לנו את ה-VLAN כאן. זה כן, זה קטע, אין מה לעשות. למה זה קורה? בגלל איפה שאנחנו שומרים את הווילנים זה נשמר בקובץ אחר, show flash. מה הוא רוצה? flash directory. dear flash. וואלה. קצת הגבר. דיר. טוב, יצא גבר. בעיקרון, וילן 10, וילן 50. אני לא מבין למה לא רואים את זה. פלאש. אוקיי, יש לנו וילן דאט, אתם רואים את זה. אם אני עושה שמירה, שנייה. אוקיי, אבל תכלס, אם אתם באים לציוד אמיתי, חוץ מווילן דאט, יש קובץ של ה-running config וה-startup config, אוקיי? שזה נכון שאתם עושים copy, running config, startup config, שזה בעצם write, נכון? file name, אוקיי, show flash, לא נראה לי שזה, זה לא. בעיקרון, אם אתם הולכים לציוד אמיתי, יש לכם את הקובץ גרסה של הציוד, אולי נעשה כאן שדרוג פעם אחת, אני יודע. קובץ גרסה, יש לכם את הקובץ של הסטארט-אפ קונפיג, ויש לכם את ה-VLAN database. בגלל שהם שני קבצים נפרדים, ה-GNS לא יוצר את זה מחדש. הוא משתמש בקובץ סטארט-אפ קונפיג. אצלי במחשב, אם אנחנו רוצים לראות איפה זה יושב, אז שנייה, בואו ניכנס לאחת התיקיות שלי. זה נמצא, איפה אני שומר את זה? הנה, GNS. project the lab. אוקיי, אז כאן יש לכם את הקונפיגורציות, סליחה, זה לא כאן, זה capture, זה לא מעניין. בדינאמיפס. זה הקבצי קונפיג, אוקיי? והם בעצם נשמרים שם. ה-VLAN database לא נשמר ב-GNS, ולכן אנחנו צריכים להגדיר את זה כל פעם מחדש. אני לא זוכר מה זה מה, אתם רואים את השמות המוזרים האלה, הנה, זה למשל אחד שעוד לא הגדרנו אותו. אולי יש לנו כאן משהו כן הגדרנו? הנה, יש לנו כאן משהו שכן הגדרנו. אתם יכולים להגדיר את זה בהחלט מכאן, ואז לראות מה זה. לא, IP. אני מניח שזה הנתב הראשון, כי אותו עוד לא הגדרנו, לפי דעתי זה. אני לא סגור על זה. אבל בעיקרון זה קבצי ההגדרות. בגלל שלנו קבצי ההגדרות של דאט שנשמרים, אז זה מה שקורה. אתם צריכים כל פעם להיכנס למתגים שאתם מפעילים את המעבדה, ולהגדיר הכל מחדש. עכשיו, בואו נמשיך, conft interface, מה זה היה? fast 1.15 switch port mode trunk description line to R2 יופי, exit יופי.
מה עוד? בואו נלך למתג השני. נראה לי הגדרנו את זה, נכון? show run interface fast 1.14. אתם רואים? זהו שאומר כי יש לו את הקובץ קונפיגורציה. בואו נלך למתג השני, כן, זה המתג השני. enable conf interface fast גם 1.15, switch port, motrank, יופי. וזהו, do show run interface fast 1.14 כן מוגדר. עכשיו נצא, נשמור VLAN database, עוד פעם VLAN 10, VLAN 50 exit. אופס, כן, אנחנו צריכים לטפל. בשביל לטפל בקטע הזה של הדומיינים, יש פקודה, איך זה הולך? No IP domain lookup. נראה לי שזאת הפקודה. כי כל פעם שאתם מקישים משהו לא מוכר, הוא מנסה לתרגם את זה. אז צריך להגדיר לו שלא יעשה את הדברים האלה, ואז פשוט הוא יגיד אני לא מכיר, ויזרוק לכם שורה ויעביר אתכם הלאה. יש עוד פקודה שתמיד מקפיצה אתכם שורה נוספת. אנחנו נעשה את זה, אני פשוט לא זוכר את הפקודות האלה, אבל אנחנו נעשה אותם. בואו נראה מה עוד אפשר להגדיר, מה עוד יש לנו להגדיר. את הנתב הראשון הגדרנו? כן, את הנתב הראשון הגדרנו. ואת הנתב הזה הגדרנו? לא, זה המתג. זה הנתב הראשון. את הנתב השני הגדרנו? בואו נראה. וואלה, את הנתב השני הגדרנו. אני גם כאן עוד פעם יש לי את הבעיה הזאתי. מה שנעשה עכשיו, בשביל לראות קישוריות על מתג מספר 2, אנחנו נעשה debug IP ICMP. אוקיי? וגם debug IP ARP, סליחה. debug ARP. בסדר? כיוון שאנחנו בקונסול, אז לא צריך להכניס לו טרמינל מוניטור. אגב, אם אתם נכנסים לטרמינל מוניטור ואתם רוצים לבטל את זה, זה כמובן טרמינל no מוניטור ולא no טרמינל מוניטור. טוב, בואו נחכה שזה יסתיים. אוקיי, הסתיים. אנחנו עכשיו show IP interface brief, רק בשביל לראות שאנחנו באמת יכולים לצאת לדרך. exclude assign שיציג לנו רק את הממשקים שכן הגדרנו להם כתובות. אוקיי, בואו נעשה פינג לעצמנו. 10, 100, 10, 252. יפה, בואו נעשה פינג למתג מספר 2, זה 249. האם יש לנו פינג? איזה יופי, תראו, יש לנו ARP. אתם רואים? ARP שראינו בסרטון הקודם. אותו ARP בדיוק. בקשה לקבל את הכתובת MAC של מי ששייך לו הכתובת 249. אז יש לנו ARP request ו... reply. לאחר מכן אנחנו יכולים לראות שיש לנו את ה-ICMP. עכשיו בואו נעבור למתג הבא, מתג מספר 1, אז אמור להיות 250. בואו נראה, גם כן הנה ראיתם, יש לנו ARP. ולמה אנחנו לא רואים ICMP? כי בפניות של ה-ICMP אנחנו לא פונים למתג הזה, אנחנו בעצם עוברים דרך המתג ועוברים למתג אחר, נכון? אז בגלל שזה לא מיועד למתג, הוא לא רואה גם את ה-ICMP שלנו. עכשיו בואו נמשיך לכיוון הנתב, שזה 253, ונראה אם אנחנו מגיעים גם אליו. וואלה, אז יש לנו פינגים לכל הציודים, אז מבחינתנו הקישוריות כאן תקינה, הלן תקין, ובהמשך אנחנו נגדיר גם את ה-one. אז חבר'ה, נהניתי מאוד. שיהיה לכם בהצלחה. אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים להגיב ולהשאיר תגובה, אתם מוזמנים לעשות סאבסקרייב. יאללה, תהנו, בהצלחה.